להתראות, חברים, להתראות. אוקיי, אנחנו ממשיכים לצמצם. שלום, גל! שלום, בן. אתה חייב להוריד לי את האקו, יש פה איזה אקו, אני לא מבין מה קורה פה. שלום, גל. אוקיי, שלום, אבי. שלום, שלום. גל, בן כמה מאיפה, מה אומר על החיים עד כה? זה, מכל שדיברתי עם הילדה בת שבע, אמרתי, תשאלו גם אותי. אני בן 41. אם נשאל להיות גם אותך, מה? את הגיל. כן, כן, 41, יהוד, ומה אומר על החיים עד כה? זהו, שהסיבה שהתקשרתי זה בגלל שאני חוזר מהלוויה של מורה בתיכון שאני מלמד בו, תיכון קוגל בחולון, ואני חושב שזה מחווה יפה לזכרו, לאדם שבאמת היה מלך הארץ, וחינך המון המון שנים, 37 שנים הוא חינך אצלנו, היה מורה לחינוך גופני, ורכז טיולים, ורכז ביטחון, ובאמת היה מורה אחלה, והיום היה כל כך מרגש לראות את כל ה... גם כל המורים מכל השנים, אבל גם בוגרים וחיילים שבאים ללוות אותו בדרך האחרונה, והוא נפטר ממש כמה חודשים אחרי שהוא פרש, אז גם הוא נפטר מאוד צעיר. אבל הוא אדם כל כך טוב והשפיע כל כך הרבה טוב, שאין איזה מקום יותר טוב מהתפקיד שלך לדבר על אנשים טובים כאלה. קודם כל, תודה נשמה, זאת זכות גדולה בשבילנו. ואתה היית קרוב אליו? תראה, אני מלמד בתיכון הזה 5 שנים, ובתור מי שנקלט ככה על ידו ב5 שנים האחרונות, הספקתי להכיר את באמת את העוצמות האדירות של אדם טוב. אדם אוהב אדם, אדם אוהב ארץ ישראל, אדם אוהב תלמידים, מורה, אתה יודע, שתמיד אומרים עליו שהוא מאבני היסוד של הבית ספר שלנו, אבל אני חושב שהוא באמת אחד מאבני היסוד של מערכת חינוך, שמגדלת דורות על גבי דורות של אנשים שחייבים לו כל כך הרבה. יעקב לוי זה היה האדם הזה. פשוט אדם טוב. דבריך נשמעו, ואיזה שיר חשבת שנזמזם, גל? רציתי לזכרו להקדיש את יש אי שם. איי, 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 איי. יפה. נכון. בוא גל, בוא, תתחיל מההתחלה ואבי יצטרף. סיבוב אחד בלי הגיטרה, אבי. בוא נזמזם כולנו. תצטרף אלינו. גל, תודה, תודה איש יקר, ו... שיהיה טוב, תודה רבה. תודה. יום יפה. עושה שלום במרומה, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל העולם כולו. ואמרו, אמרו, אמרו.
בני ברדיו. עם בני בשן.